ב-2018 עשיתי טרייד אין, נתתי טוסון ולקחתי סנטה פה. הסנטה פה שלי של 7 מקומות, כל העסקה הזאת הייתה בעלות של 37,500 שקל. בקרוב גם עולים מחירי המכוניות בגלל המיסוי של הממשלה, ויש לי מכונית נהדרת. בדרך כלל אני מחליף מכוניות אחת לתקופה של מקסימום עד 3 שנים, ככה אני שומר על ערך הרכב, וידוע שכל שנה יורד ערך הרכב ב-15%. גם אם קנית היום את הרכב ומחר אתה מוכר אותו, כבר יש ירידה של 15%. אז זה הרכב שקניתי, וזאת החברה שאני ממליץ עליה. כמו כן, קניתי לבת הזוג שלי הנהדרת, לרינה, רכב קונה בצבע כחול, ואנחנו בעצם מאובזרים ברכבים של יונדאי. כמה מילים על יונדאי. הרומן שלי עם יונדאי, עם חברת קולמוביל, הוא במשך השנים האחרונות, באופן שמי שמכר לי היה כפיר, שהוא היה מנהל המחירות מטעם המוסך שלי, דני סמרלי, בהוד השרון. כיום כפיר הוא מנהל סניף ירושלים, ואני מאוד ממליץ, מי שרוצה, שיפנה אליי ואני אתן לו את מספר הטלפון. הוא מטפל גם ברכישה, גם בטרייד דין, העיקר שלקוח יהיה מרוצה, ומן הסתם גם חברת קולמוביל יונדאי מרוצה. ציון ביקורת לקוח סמוי, 10 מ-10.